הנני נשבע ומתחייב בעין צדקי לשמור אמונים למדינת ישראל, לחוקיה ושלטונותיה המוסמכים, לקבל על עצמי ללא תנאי וללא סייג עול משמעתו של צבא ההגנה לישראל, לציית לכל הפקודות וההוראות הניתנות על ידי המפקדים המוסמכים, להקדיש את כל כוחותיי ואף להקריב את חיי להגנת המולדת ולחירות ישראל. אני נשבע, אני נשבע, אני נשבע, מפ"פ השבע פלוגתך. מפ"פ צדי השבע פלוגתך. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. המסדר יעבור לדום, מסדר דום. חלוקת ספרי התנ"ך לטירונים. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח.